רוצה לכתוב שיר, אבל לא, לא, לא. לוט הלא מעיקים עליי. אני נמצא בשדה של נקודות. צריך לסבול כדי להישאר שפוי. בשדה של נקודות. שדות הלא. שבורים ילדים. לא, לא, לא. אפילו החליפו את השומר. לא, לא, לא. ליד עצים שחורים, שממה, רעד, יותר מדי שאלות. לא, לא, לא. איפה הזמן? בוא נתנצל כאן את לוקסה לפה. בסוף. עוד שניות אחדות, המשיח יגיע. שני סבתות סורגות. טוב, נצא לך. תיזהרו, מסלמים אתכם למהלת, ואלוהים ילפקו אתכם. נפלה? תופצת! היא נפלת! איזה רעת, אני קודם? יאללה, לא.
תראו, חתולה. אוי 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 הקיפודים. חיה יפה, הקיפוד. אך, קוצנית. מה אתה מצלם? לא. פעם היה חתול. כל כך שמח, כל כך מאושר. עכשיו עד הון הוא. עד, אין עוד חתול. טוב. החתול מת. רוצחיו של המשיח. החתול משיח. סוף. שאלות ותשובות. התעמלות בוקר. שלום, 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 כיתה א', שלום לגן, היי, שנייה. אוקיי.
ואתם צריכים את העמוד? כן. שבת קהילה נוסיפה נשם למדורה יושב אני, נוסע על המרחק, קורא שירים שרשמתי על הישחקות של תת מודע, ושואל את עצמי עכשיו, מה עדיף, חרוזים או אמת? דשא ירקרק רואה אני מהחלון, אחר כך כביש שחור. האם לא כדאי לנסוע על דשא ירקרק ולראות כביש שחור? בעידן מהיר זה, כדאי לראות אנשים שמנים עם טלטלים, מאזינים למוזיקה במין מכונה שטוחה ועגולה, וזה מה שאני רואה. רועד פה, רועד פה, רועד פה. המכונה העגולה עם הגלגלים שנוסעת המרחקים, האוטובוס נוסע. Thank you.
מה זה לא נוח לי עם זה? גיד, אסף, איך הכרת אותי שהייתי ברור יותר צעיר? היית שונה לגמרי. היית ליצן כזה בהתאבדות, כל הזמן ניסית תפוס תשומת לב על ידי לעשות משהו יותר טיפשי מפעם לפעם. וגם לא היה לך טוב עם זה יותר מדי. איך ראית את זה? מה זאת אומרת? שלא היה לי טוב יותר מדי, אני רוצה להתפתח. ראו את זה, שאתה גם מרגיש שנצמח קצת פתטי. אבל השתנית במובן הזה. כן, עברתי דרך ארוכה אפשר להגיד. כן. זה גם היה שינוי קשה, גם להבין את העובדה שבעצם אתה לא תלוי באנשים בכלל. כן. אבל כמו כולם עוברים תקופות בעצם. אתה יודע, אבל אתה יודע מה גיליתי? שבעצם כל הליצנות הזאת שהייתי בה, כל העמדת פנים הזאת, בעצם חלק גדול מהעמדת פנים הזאת הייתה בעצם משהו מאוד אמיתי, משהו מאוד שבא מכאב. למשל, אתה זוכר שהקראתי לך שירים, את השירים הפסיכודליים האלה? כן. על הכתיבה האוטומטית וכל זה. ודברים כאלה שכתבתי, פתאום אחרי כמה שורות שכתבתי, קראתי אותם והתפוצצתי מצחוק פשוט. כן. וואי, ניסיתי את הכתיבה האוטומטית הזאת. מה? ניסיתי את הכתיבה האוטומטית הזאת. כשהייתי ליצן? לא, אני ניסיתי לעשות את זה. אה, ניסית? כשדיברנו על זה. כן? כן. ולעצמו, איך יצא? וואי, זה מעניין, כי כשאתה כותב את זה, אתה נמצא בטרנס לגמרי, אתה לא מודע למה שאתה כותב. זה נראה לך ממש לא קשור לשום דבר. ואחרי זה אתה קורא את זה, וזה מקבל איזושהי משמעות אחרי זה שאתה קורא את זה. נכון, זה הכל עבודה עם תת מודע. אבל אתה יודע מה גיליתי בעצם? שכל הדברים האלה יוצאים לי נורא בטבעיות. וכשאני כתבתי לפחות הכתיבה הסוריאליסטית, האוטומטית, זה בא מתוך כאב מסוים שעברתי באותו יום. וואלה. ובכל זאת, זה חלק ממני, כל ההומור הזה. כן, אבל אתה בקושי משתמש בו. אבל עכשיו אני הולך, אני לוקח אותו בצורה שונה, אני הופך אותו ליצירת אמנות במקום ניסיון חברתי קשה. הבנתי. דס גודה! יש לך עוד משהו להגיד לפני שאני מחבר את המצלמה? לא, אני בסדר. זהו? אתה לא מצלם אותי עכשיו, אני מקווה. רק את הראש. מצטער. אני בסדר גמור. אני חושב שהתבשלה פה שיחה די מעניינת. מרתקת. יפה. זה היה מלא סטייל גם ההתחמקות הזאת. שלוש, ארבע, חמש. שש. שבע. שמונה. תשע. עשר. 11. 12. 13. 14.
אני ככה הלכתי לי כמו איזה גיבור, ופתאום בא לי החרבון של החיים שלי, התכופפתי ובום, חץ נתקע לי בתוך הראש, מה אני אגיד לכם? זה היה מאוד כואב, אבל מצד שני, אני עדיין נשארתי בהכרה. אני, בבקשה, אחרי שיגמרו הצילומים, אני מבקש ממך $7, כי זה לא הולך ככה שאתה תצלם אותי סתם להראות לכיתה שלך, ואתה לא תבקש מזה כסף, וזה ממש לא בסדר, אז שלום. הצועה ממתינה לך, טו טו טו, משם וחזרה. רכבת הצועה ממתינה לך, טו טו טו, משם וחזרה. לדודה אפרה אם יש פנס בעין, טו טו טו, משם וחזרה, משם וחזרה. לדודה אפרה אם יש פנס בעין, טו טו טו, משם וחזרה, משם וחזרה. רכבת הצועה ממתינה לך, טום טום טום, משם וחזרה, משם וחזרה. רכבת הצועה ממתינה לך, טו טו טו, משם וחזרה, משם וחזרה. מה עוד נותר לעשות? ואני קצת מתרגש. המצלמה יוצאת מפוקוס אט-אט, כמו המצלמה גם אני. Thank you.
להשתמש בדימויים כמו שר אוצר סר פרנסיסקו או האספסוף הארץ ישראלי שאותו אני מתאר, אבל בתוך תוכי אני צמא לכוס מים טובה. כוס מים יפה ומשובחת. כוס מים, כוס חופש, כוס עמק, או כוס סתם לשתות ממנה לחיים ולהיות אפרים. אני משתמש גם בדימויים כמו דודה אפרים שיש לה שפם ויש לה פנס בעין. יש הרבה דברים שאני כרגע לא משוחרר מהם, אבל בוא נגיד שאני אוהב לשתות וויסקי ואני אוהב לאכול חצץ. אבל יום אחד אמרתי לעצמי, שלום רוני, אני אוהב לטייל בגינה. אבל אז פתאום באה גוריה ואמרה לי שלום. ואז בא כלב גדול והשתין את כל וכל הספסוף שתה את השתן. אז בעצם מה שאני מנסה להגיד הוא שטיפ טיפה מים ושמן יוצא מזה בלבול טהור, או שמה הפסקה. הכומר ג'וחה אמר לי משהו פעם, שצריך לשאת במה שיש. אני אשאיר לכם עכשיו שיר שמגנט התת מודע ליווה אותי והנחה אותי אליו. פרוטרטי מלוסיאן מגנט... מההתחלה. שנייה, התבלבלתי כאן. פרוטרט אימא לוסיאן, פרוטרט רונלד קטן, מגנט התת מודע וילד משוגע. פרוטרט אימא לוסיאן, פרוטרט רונלד קטן, מגנט התת מודע וילד משוגע. פרוטרט רונלד קטן, פרוטרט אימא לוסיאן, מגנט התת מודע וילד משוגע. פרוטרט אימא לוסיאן, פרוטרט רונלד קטן, מגנט התת מודע וילד משוגע. האם זה סוף או התחלה חדשה? האם זה... אני סתם מדבר שטויות, אבל בתוך תוכי מגנט התת מודע שולט בי. כרגע אתם לא רואים את זה כי יש כאן אנשים, אבל בערב שאני שוטף את המכחולים, אז אני עושה ניסים ונפלאות.
Thank you.
יודע. בוא נתקן סתם. אוקיי. ביי, אני עוד לתפק. Thank you.
Thank you.
מה דעתך על דיבוס, דביסים משהו? וואי, טוב אני אסתם על טעם, אוקיי? כן, אני לא כל כך מוכן, אני אגיד לך משהו.
במסלול הבאי. בואי. בואי טובה, לונה. בואי. לונה. לונה, בואי. לונה. בואי. אני אקריא את שיר זה עוד פעם למען אלוהים שלי שרציתי שהוא ידע הוא שרציתי ש... שרציתי ש... שהוא ידע שרציתי שהוא ידע אבל אקרא זאת בקול הרדיופוני אני ניצב מול בית מרקחת קטן וחביב שותה את השמיים וקונה לי קונדומים אוהב בנות עם ציצי וישבן הגלגל קונה אני קונדומים בבית מרקחת קטן ונהדר שומע אני ורדי את העידה המתוקה ומאזין לצלילי המנגינה הנחמדה יושב לי על כיסא מעץ חזק עם ידיות לשים את הידיים הכבדות המלוכלכות קורא אני קורא את יומני המעקב כל מילה פצפונת ופרט אחד נושן שיטת הנקודות עובדת לי יפה אוהב אני בטטות יפות כקקטוסים. זה היה שיר הומוריסטי. כתבתי אותו הישר ממגנט התמודה תודה לך סבא
אני מניח ש... זהו, לא? להתראות, עולם יפה. מה תנגן לנו? לא. אסור. זה היה בסדר, גמור, אבל גם האקוסטיקה נתן, יש הד בכל זה, וגם שומעים את המדבר. Yeah.
קורה? תצלם אותו קצת. אתה רוצה להתקשר למשל? תצלם אותו, תצלם אותו שהוא מתווכח עם הילדים. מי זאת? בת 32? כן, לא? אני רוצה להתחיל את היד 50 שקל. אני רוצה להתחיל את היד 50 שקל. כן, מה יש? תודה רבה. מי נמצא בנגל משהו? רגע, היא נסיעה?
שלט קוראים. למה אתה סוגר את העין? איך קוראים לה? למה אתה סוגר את העין שלי? תגיד, אתה לא יכול לסקר שתי עיניים? יש. קוראים לה? דסה? היא מוסמה לך את זה. מה הדסה? מה? דסה. מה דסה? איזה מין שם? זה אם עושים עליך עד של חבל החיים. מה, זה השם שלה? מה, אתיופית? לא, לא יודע. לא יודע, וכך קוראים את זה, מה אתם עושים על האקשן? תמיד זה ככה, כל המכוערות, כל הסתובבים, אתה יודע למה? אתה יודע? אני יודע, למה? אתה יודע, לבנים באים ליחס, באים עליהם גם אם יהיה לדבר. בגבית מאוד. אתה יודע, גם אם לא מקנות את האבא שלי. כן, אחד תופס את היפה, והשני למה לא? תופס את המכוער. זה אני. אתה הועיל בטובך לספר את סיפור חייך? לא, אין לי סיפור חיים. סיפור חיים אנוכי. למה אתה חושב ככה? למה? הוא כל הזמן בעבודה הזאת. שומר, היית 35 שנים. 20 שנה, אני. אני מרגיש כמו איזה רוסי שם. חמוד. אה? אה, יוגו 12. אתה לא אוהב להרגיש רוסי. מה אני? לא אוהב להרגיש רוסי. אני לא רוסי. אבל אתה מרגיש ככה. תשמע, זו הרגשה מאוד מאוד מוזרה, הייתי אומר. תראים אותו איך הוא מתווכח איתם. תראים אותו איך הוא מתווכח איתם. רוני! תראים אותו איך הוא מתווכח איתם. יכול להיות לצלצל אליי. אז אתה תתן לנו לחכות פה? גם אם אתה לא... מה אם אתה לא רואה? אל תצעקי עליי! וואי, מה אתה מצלם? תצלם את השומר הזה. אנחנו סיימנו, אני לא סתם מצלם. מה? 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 איך אני יודע שלהם סימו? איך אתם? אבל יאללה ביום אליהם. אבל אני לא יודע. אנא, סרוני! היי! משקפיים בגלל שאתה מכוער. אוף מפה, אוף! מה, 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 מה אתה מעצבן עכשיו? כן, תצלם אותי. איזה יפה אני, אה? תראה איזה יפה. יש להם להקת רוק. אה? יש להם להקת רוק. אה, כן? קוראים להם חובזות. תגיד להם חובזות.
לך. משהו טוב? נראו. מה נשמע? אה? תגיד לה, אני כוכב? נורד? די, תהיה כוכב, בוא תמצא, תהיה כוכב. תגיד! בוא תמצא אותך! בוא תמצא אותך! בוא תמצא אותך! אבל זי שלך כבר לא אומר! בוא תראה, עם הפה שלך הוא יעמוד יופי, בוא תראה. איזה כיתה? וואו! איזה יוד. יוד שטיין. נכון. זי שלך כבר. תצלם אותו מתי אצלי. מה, על מה הוא כבר לא עומד? תצלם אותו מתי אצלי. סיפרו כבר אנשים. סיפרו אנשים שהוא לא עומד. אתה מכיר את הקטעים האלה שבא אחד ב... נו. כן, נו. צלם, צלם אותי. די, די, די. צלם, צלם. טוב. מה דעתך על איך החיים בישראל? יאללה, הכל. יאללה, איך זה לבוא מרוסיה אחרי 7 שנים ולא לדעת את מילה בעברית? בגללכם, כמוך אנשים יש? לא. בגללכם אנחנו לא יודעים. מה היה התפקיד שלך? מה? למה? תצלם אותי. מניקים, כולם מניקים ואתם לא רוצים... מה עשית ברוסיה? מה עשית שם? עבדתי. מה עבדת? מניק עבדתי שם. מה עשית? היית במאפיה? בטח. כן? כן. שמעת לפני 5 שנים תפסו פה חוליה של הזאת מלומטיה לפה? כן, זה אתה היית? לא, זה חברים שלי היית. זה קצת הפסקה. בישראל, כולה גדונות, 250 שקל שעה, 150 שקל בשעה, מה דעתך? לפחות הם מוכרים את הכסף טוב. אתה מבין, לפחות רוסיות מוכרים לא כמו מרתיים, לא כמו מרתיים. לא כמו מרתיים של שעה 50 שקל, חצי שעה זה 10 שקל. אף אחד לא יכול להסתכל על 25 אנשים, מה אתה חושב על זה? היא בסדר, היא בוחנת. היא בסדר, היא סקנה, היא לא תתפוצץ פה. נכון. מה אתה חושב על הישראלים? כמוך? לא כמוני בכלל הישראלי. לא, כמוך ש... לא כמוני בכלל הישראלי. מיוחד שאתה... לא כמוני בכלל הישראלי. לא, כמוך, תשתוק כבר. המראיין לא משתף פעולה, אני מבקש למחוק את הקטע הזה. נכון. מה אתה חושב על הזונות הרוסיות? מה דעתך? איך הן מזדיינות? איך הן מוצצות? מה דעתך? מה, אני יודע, אף פעם לא הייתי. אני יכול לספר לך את זה. הנה. הנה, תראה כמה מתגרסים לך. שלום, שלום. שלום. יש לך טובה? שלום. ספר משהו. מה? מה שלומך? בסדר, מה נשמע? הכל בסדר, מה חדש? הכל טוב, אני פה. שלום את החמודה הזאת. עזוב, תתעלם. אני מצלם אותך עכשיו ו... יש לך משהו להגיד למצלמה? משהו חשוב ששמרת בלב? לעם ישראל כאילו? משהו שמדבר על עצמך. על עצמי? אני רוצה להגיד שאני מאוכזב מהמדינה. למה? שמע, יש התנתקות עכשיו. רוצים לנתק... אנשים חפים מפשע, מבתיהם. כל הזמן באים לפה רוסים, אתיופים. זה לא... כואב לך? בהחלט. כן, כואב לך? כואב. תגיד, יש לך משהו... מה אנחנו פה, רוסיה? לא, תגיד, יש לך משהו נגד הרוסים? כן. מה יש לך? כולם זונות ושרמוטות ומזמנרים. נכון. למה אתה ככה חושב? למה? אני לא חושב ככה, זה עובדות בשטח. ועובדות בשטח? אתה חושב שכולם מיינינגים ומה? מאוד. אני בא בטעות לפה. בסדר. אבל מה עוד? למה אתה חושב שככה עם מיינינגים ומתואנים? אני לא חושב, זה עובדות בשטח. זה סטטיסטיקה של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. אומרת ש-95% מהאנשים
מי במאפיה? לא, לא, אתה אומר שכולם מניאקים זונות, לא כולם, 95%. אתה אומר שאתה שונא את הרוסים, נכון? לא אמרתי שאני שונא. לא, לא, אתה אמרת כולם אני שונא. לא כולם אני שונא, 95%. 95%? אולי אני הגיע ל-95% בגלל שאני רוסי? אולי באמת. לא. כן או לא? בלי אולי. לא יודע, אולי, מה? לא, בלי אולי, מה? אתה לא מכיר? כן, נו, כן. כן? כן. טוב, אתה קלטת את זה? אתה קלטת את זה? כן, טוב. מחר אני הולך לתבוע אותך. הנה, קלטתי אותך. קלטתי אותך. מה תתבע אותי, מה? עורך דין שלי יתקשר אליך. ש... יש לך משהו נגד רוסים, נכון? זה... אל תדאג. תלם, תלם אותם. לא ידעתי שאתה רציני או שאתה באמת כזה גזען? אני גזען. אני גזען. אני אוהב רוסיות. רוב העולם סוד. ברגע שהם במיטה איתך, אני אוהב אותם. אחרי שאני גומר, אני כבר לא אוהב אותם. אבל רוב העולם שונא יהודים, שונא אנשים... מה אכפת לי מרוב העולם? אני יודע, אני. אכפת לי מרוב העולם? גם היהודים, כולם אני. יהודים, רק כסף רוצים. בגלל זה שונאים אותה, את היהודים. יהודי ואני לא רוצה רק כסף. יהודן, זה הכל נכון. אז אני לא יהודי. תצלם, תצלם אותה. אני אעמוד פה שתצלם אותי מכאן. עזוב, עזוב, אתה אין את הדין, נכון? אתה לא בכיוון שלי. זה מפה. בואי פה, בואי פה. מצטער. הנה, תגיד לה איפה הוא הולך לבוא. ביקשנו, תגיד לה. ענן אומר שהעביר את הלוח. זה לוח של לתלמידי בריטניה. כך צריך לגלגל סיגרת חשיש. באמת? יאללה. האם מישהו במשרד החינוך הבריטי השתגע? כנראה שכן, לפחות לפי עלוני המידע החדשים המסבירים לתלמידי תיכון איך להכין ג'וינט של חשיש כמו שצריך ולצאת מזה בשלום. מה פתאום? זה פשוט כאילו... הם מעדיפים שהם ישרדו עם סכר צד הפוך מאשר... מאשר ימותו. שעון קרץ לכל השנה. מה רוצה? הלאה. רגע, רמי, למה אתה מכין את ה... בשבילי. שלך? כן. כזה... אתה רוצה אולי להקריא משהו? להקריא? לא להקריא... להקריא את הקטע שלך. זה דיאלוג. אה, זה דיאלוג?
יש לך פה את ה... יש לי את הטקס, כן. כן, אתה רוצה שם... כן, אני רוצה שם נקיד. רוצה להקריא את זה? כן. מי אני? אתה אליס. אוקיי. עד כמה אמרת שעה? שבע ושיש... שבעה ושישה קודם. עוד מעט. והמצמה שמוסיפה ערך היסטורי, ארכיוני לעניין. קצת גם... דבר אליה. מצלמה. זה המצפון שלך. מספיק תראה את זה בתור זה... זה לא רק אינית, אתה רואה את זה כאינית, אבל רואים את זה בטלוויזיה, פשוט רואים, זה בערך כל המסך. אני יודע. אתה יודע מה אפשר לעשות? אתה יכול לעמוד מול מראה, נגיד. לא, אני יודע, פשוט העניין זה לעמוד המראה לא תשאיר חוק. כן, אבל זה יעזור לך לשחק, זה יעזור לך לשחק, אתה תראה את עצמך, יהיה לך פה ביטחון. למען האמת אני מעדיף לעבוד לבד תמיד כדי שאני... אוקיי, אז אולי תקריא את הקטע, אני רוצה שתקריא את הקטע ואז שמעתי את התפוצצות הדירה. וואי, את המונולוגים לרעות? כן. אתה חושב שאני זוכר את זה? אני לא זוכר? ואז שמעתי את התפוצצות הדירה... רגע, נפלתי על האדמה, משהו... כן, ברגע שנפלתי על האדמה ידעתי שפגז התפוצץ אי שם. הרגל שלי הייתה מכוסה בדם, צחוקים. בוש, אני מתרסק על הרצפה, אני לא הולך לעשות את זה. לא הולך לעשות את זה. לא. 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 לא הולך לעשות את זה. אתה שומע אותי? לא הולך לעשות את זה. טוב, אני רוצה שתקריא קטע שאני יודע בעצם. אני לא זוכר כבר את הקטעים שלי כאילו. אתה סתם אומר את זה. אני לא סתם אומר את זה, אני סוני לי, אתה אמור לדעת את זה. אתה רוצה לראות מה יצא עכשיו, מה צילמנו? יאללה, אחלה. אוקיי. ואם אתה לא תרצה את זה, אנחנו נמחוק את זה. לא, אין לי בעיה, זה... כי לא שיחקתי טוב. אין לי בעיה שיראו אותי, כי אז אני לא מציג שום דבר.